בפני שלטון הימין ניצבת הזדמנות היסטורית, להכיר באחד הפשעים הגדולים שהתרחשו במדינת ישראל על ידי מפאי, חטיפת אלפי ילדי תימן, מזרח ובלקן. עד שהמאבק הזה לא יקבל הכרה, אנחנו לא נפסיק אותו! הגיוני היה לחשוב שהעירבות הפוליטית וההבדלים בין הצדדים יובילו לצעדים משמעותיים של הימין להכרה בפשע. עם סיסמאות? אי אפשר לעשות באמת התקדמות. עם סיסמאות לא פותרים פרשה כזאת. צריך שיהיו צעדים בשטח. אז האם אכן נעשו צעדים פרקטיים עד כה? כל הממשלה לא רוצה להכיר בזה. מה שהם עשו את הפשע והרשע, מה שעשו, פשוט הם לא רוצים להכיר בזה. אנחנו היום רוצים שהמדינה הזו תכיר בעובדה, במה שעשתה שזה לא בסדר, יעשו צדק עם האנשים הקיימים. שסוף סוף המדינה הזאת תכיר, ושראש הממשלה ביבי יבוא ויגיד, זה היה, אנחנו מתנצלים, אנחנו מודים, אנחנו מכירים בזה. במהלך השנתיים האחרונות פועלת בכנסת ועדה לפרשת העלמותם של ילדי תימן, מזרח ובלקן, בראשותה של חברת הכנסת נורית קורן. הקמתי צוות בין משרדי כדי שהמשפחות לא יצטרכו לרוץ ממשרד למשרד כדי לקבל מסמכים. הבאתי לכך שלא ייגבה שום תשלום על כל המסמכים שאנחנו מוציאים. אנחנו מקבלים עדויות ומדי פעם אנחנו מקיימים דיונים, מנסים לאתר מסמכים והופכים כל אבן כדי למצוא מסמכים. אנחנו מקיימים דיונים על כל הנושא של המסקנות ועדת כהן קדמי וכל החומרים שנפתחו. שהוועדה של נורית קורן בעצם אומרת, בואו אנחנו נטפל במשפחות. עכשיו, בגדול, זה בעצם באותה גישה שהוועדות הקדמות פעלו. כן, עוד לא הייתה הכרה רשמית בפשע. עוד אף אחד לא אמר, תשמעו, נחטפו פה תינוקות, אנחנו לוקחים אחריות, אנחנו מתנצלים בפני המשפחות, ועכשיו אנחנו מתחילים לעשות את החקירה. מה את בעצם דורשת ממדינת ישראל היום? שיביאו את אחותי. זה מה שאני רוצה, שיביאו את אחותי. לאחר שנואשתי מכל ניסיונותיי להגיע להבנות עם הממשלה בדחייה בלתי פוסקת של החלטות ועדת השרים לחקיקה, שכולן נובעות לצערי מצביעות ומאינטרסים פוליטיים אישיים, של מי שחושב שהוא יכול לנחס לו את הטיפול בפרשה. במאי 2017 עלתה הצעת חוק של בוז'י הרצוג להכרה רשמית של המדינה בחטיפות ילדי תימן, מזרח ובלקן, וכן ציון יום ממלכתי שיחול בכל מוסד מדיני. למרות שלצורך יישום ההצעה לא נדרש כל תקציב, ממשלת הימין התנגדה והפילה את הצעת החוק. כשמונח חוק כאן בפניכם, שכולם יודעים שהוא נכון, הוא נדחה בוועדת השרים מנימוקים עלומים וצרים במיוחד, פעם אחר פעם, ולכן אני דורש ומבקש מכם חברי הכנסת להיענות לאתגר ולהצביע בעד החוק. אני באמת מצפה לראות מה את תצביעי, חברת הכנסת קורן. אז מדוע חברת הכנסת קורן, שעומדת בראש הוועדה, לא הצביעה בעד הצעת החוק? למה נמנעתי? כי הפרשה זה משהו שאני מובילה אותו. לצערי, חבר הכנסת שהגיש את ההצעה, הוא בחר להעלות אותה למליאה ולא להמתין. יש ועדת שרים, שוועדת שרים היא זו שמחליטה מה יעלה בגורל הצעת החוק, וזה מה שהחליטה הוועדה. וברגע שהוועדה, אני מחויבת כסיעה וחברה בקואליציה לפעול לפי החלטת ועדת שרים לחקיקה. שיטת מפאי לא צריכה להמשיך במדינה הזאת. חסיונות אסור לתת על פשעים. אז מה ההבדל ביחס של הימין והשמאל הציוני לפשעים שבוצעו כלפי עולי מדינות ערב? בעוד שהממסד המפאיניק היה כל כך יהיר, שהוא לא הרגיש אפילו צורך לחסות או לטייח את הדברים האלה, הימין למד לעשות על זה הון פוליטי, והוא למד לערבב כל מיני צבעים ולטייח כל פעם את הקיר, בין אם זה פרויקט שיקום שכונות שצבעו את הקירות בטיח, ממש פיזית, כן? אבל כשאתה מגיע ללב עניין, אתה רואה שבתחתית אין בזה, אין שום הבדל בעצם, כי הממסד הוא אותו ממסד, וזה ציונות לפני הכל, זה לפני שמאל וימין, לפני אשכנזים ומזרחים, זה הציונות שהיא במהותה ובנשמתה תמיד הייתה ועודנה לבנה. זה היה היחס מאז ומעולם, פשוט צבע טיח משתנה. מה קרה? מה ריפוי? אדוני ראש הממשלה, המסך שלך לא יעזור! זה לא יעזור, אנחנו רוצים לראות את הילדים! אנחנו הדור הרביעי! וגם הדור